זה מגיע עוד שנייה, כבר חודשיים מתרגש, אווירה של השמחות, הולך להיות פה חפלה. לילה לבן, צביעת קירות, ריקודים וכתובת אש, אני ישן בשיעורים במקום לישון בלילה. זה כמו בית, כולם משפחה, שתי קומות ובריכה, מורלים פה על הסניף שלנו, שומעים אותנו כאן בכל השכונה, משטרה הוזמנה. בסניף שלנו הולך להיות גדול, השכנים שלנו כבר על 4 קמות תמיד נמצאנו, נשאר פה גם לישון, גיגי בשבילי תמיד יהיה מקום ראשון. לשבוע מסיבה, אין אף אחד שלא בא, החניכים וגם הצוות. אם אני לא הבנת את המצב, בגיגי מאוהב, חודש ארגון עכשיו. היידה גיגי 49, חודש ארגון יהיה מטורף, גיגי המלך. כל שלישי וכל שבת אני כל כך מצפה להגיע כבר לסניף ולעשות שמח. כבר נגמר לי הגרון, לא נשאר לי קול בפה, בקדות ובמורלים אני רק צורח. הגעת לסניף מטורף, אם אתה פה אתה עף, יאללה גיגי זה בדם שלנו, כל החודש יהיה משוגע, איזה סניף הצגה, כולם רק רוצים להיות כמונו. בסניף שלנו הולך להיות גדול, השכנים שלנו כבר על 4 קמות תמיד נמצאנו, נשאר פה גם לישון, כי גיגי בשבילי תמיד יהיה מקום ראשון. לשבוע מסיבה, אין אף אחד שלא בא, החניכים וגם הצוות. אם אני לא הבנת את המצב, וגיגי מאוהב, חודש ארגון עכשיו.